בוקר טוב לכולם, יום חמישי, השישי לשמיני, השעה עכשיו 9 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים. סרפינג ישראל 4K בחסות, דורון ענק הביטוח, חיסכון עד 30% בביטוח הרכב, כוכבית 8855. אז חברים, יש לנו אחלה גלים הבוקר, בגובה של סביבות החצי, 60 בהתקפות. מוקדם מאוד, ב-6 בבוקר הייתה רוח אופשור חזקה, כרגע הרוח הסתובבה כבר לדרום הערבית בעוצמה בינונית, והיא תמשיך לנשב לאורך כל היום, תסתובב עוד לכיוון מערבית. אולי הים ירד טיפה ויתחרבש, אבל בעיקרון יהיה לנו גלים לאורך כל היום. מחר, יום שישי, צפויים גלים בסביבות ה-30-40 עם רוח בינונית. ביום שבת הים שוב עולה, וכנראה שיהיו לנו גלים טובים בסביבות החצי, 60 אפילו. אז יש למה לצפות, שיהיה לכולם אחלה סופש. כן, מדוזות. אין מדוזות כל כך, יש ממש בודדות, ראיתי אולי אחת. לא מרגישים את הצריבות שלהם במים כבר, זה ממש הסוף שלהם, אבל אולי אפשר לראות פה ושם עוד איזה מדוזה. יאללה ביי.